לטפל באדם סיעודי זה דבר מאתגר ומורכב. מלבד לחום ולאהבה הרבה שאנחנו צריכים להעניק לבן המשפחה הקרוב, אנחנו צריכים וחייבים לדאוג לזכויות שלו. וכשאני מדבר על הזכויות, אני מדבר על הזכויות גם במוסדות המדינה, כלומר בביטוח לאומי, וגם, ואולי בעיקר, על הזכויות שלו בחברות הביטוח, למשל ביטוח סיעודי. וכאן אני רוצה שתבינו, כדאי לבחון את הזכויות כמה שיותר מהר. בחלק לא מבוטל מן המקרים, הזכויות משתנות. למשל, בביטוחי הסיעוד, חווינו בשנים האחרונות לא מעט שינויים. בביטוחי הסיעוד הקבוצתיים בקופות החולים, התנאים הורעו. אם בעבר היה קל יותר לקבל את התגמולים ואת כספי הפיצוי, היום הרבה יותר מורכב. וכשאנחנו מושכים את הזמן ולא פועלים מהר למימוש הזכויות, אנחנו עלולים למשל גם להסתכן בהתיישנות. ההתיישנות בתחום הביטוח היא קצרה ומקוצרת, ולכן כדאי לבחון כמה שיותר מהר את הזכויות. אז הצעד הראשון שלכם עכשיו הוא להיכנס לאתר הר הביטוח, אתר שבאמצעות מערכת ההזדהות הממשלתית, באמצעות פרטי הזדהות קלים ופשוטים, אתם יכולים להיכנס ולראות את עיקר הכיסויים הביטוחיים שלכם או של היקירים שלכם, ובהתאם אתם יכולים לפנות אל אותה חברת ביטוח שמבטחת ולממש את הזכויות.